שלום לכל החברים הנחמדים, זה סרטון שני שאני עושה לגבי האם תהיה תקיפה של מישהי שלחה לי, האם תהיה תקיפה כמו בשביעי לאוקטובר ליישובים של אזור השרון או בכל עיר אחרת בישראל. האם השביעי לאוקטובר יהיה עוד הפעם, בסדר? בימים הקרובים או בזמן ב-2024-2025. לוקחים את ערכת הקלפים, הישויות אומרות לי זה לא יקרה, אבל בוא נראה מה הישויות אומרות. כי אני מופצצת בכל מיני הודעות של אנשים בישראל שנורא מפוחדים, במיוחד מישהי כותבת לי מכפר סבא, אם באמת ייכנסו לשם, או בת חפר, או כל מיני אזורים כאלה בשרון, אם ייכנסו ממזרח טרוריסטים ערבים ויעשו פוגרום כמו שהיה בשביעי לאוקטובר. נשאל את הקלפים, נפתח אותם. האם דבר כזה עלול להתממש בישראל בשבועות, ימים הקרובים, או במהלך השנה קדימה? בסדר? נלך שנה קדימה. חותכים. חותכים. תזכרו תמיד, ארצות הברית נמצאת באמצע, חותכת את מה שצריך לחתוך, יוצאת לאור, מוציאה לאור. כשעושים תחזיות ביטחוניות ויוצאת אישה, היא מדברת על ליברטי. בסדר? יש לי פה הפילאדים מלמעלה, מנקים. האם זה יקרה? האם ייכנסו? יש הרבה פילאדים, יש הרבה חלליות בישראל. לא לפחד אבל. הם באים מהים, לא טרוריסטים, פילאדים, בסדר? באים מהים וכו'. בואו נשאל עוד הפעם, כי אני אתמקד עוד הפעם. האם במהלך, לא יודעת, התקופה הקרובה, ייכנסו מחבלים, במהלך מעכשיו לשנה קדימה, עד אוקטובר 2025, האם ייכנסו מחבלים, טרוריסטים לערים ויישובים, והשביעי לאוקטובר יחזור עוד הפעם, הפוגרום שהיה? האם יהיה עוד הפעם פוגרום בישראל? הכלא מתהפך, יש גל מעצרים. לכן יש סגרים עכשיו. למה עושים את כל הזיקוקים האלה? כדי להכניס אנשים לתוך בתים. בסדר? אז אם אני מכניסה אותם לתוך בתים, הם רצו לשים אותנו בכלובים. אתם לא יודעים. תחקרו מה רצו לעשות בקורונה. לשים אותנו בכלובים, נכון? אלה במיוחד שלא רצו לקחת בכתף. אז יש לי פה גל מעצרים בתוך ישראל, הדלת של החושך נסגרת, הדלת של האור נפתחת. המעצרים הם בציבור, אנחנו לא רואים אותם. כי זה לא בטלוויזיה. כי לא רוצים לעשות כאוס אזרחי, כי ברגע שיספרו את האמת בטלוויזיה, חצי מהאנשים ייכנסו לכאוס, וחצי ייכנסו לפאניקה גדולה, ולתדהמה. לכן משחררים את האמת לאט ברשתות החברתיות, ואיפה שחוקרים. מה עושים? את מי מכניסים לתוך הכלובים? אמרנו, הקלף הלא טוב היחיד, בכל ערכת הקלפים יש קלף אחד שהוא לא טוב, וזה קלף העכברים. את העכברים מכניסים, יש גל מעצרים בישראל. הכובעים הלבנים נמצאים בשליטה מלאה בתוך מדינת ישראל. הם נמצאים שם כבר הרבה זמן, כמה שנים טובות, לפחות 5 שנים. האם יהיה את התהליך הזה, נכון? בוא נגיד עכברים, פוגרומים, דברים... לא, הכובעים הלבנים שומרים. האם יהיה פוגרום בישראל? יש לי זר פרחים, יש לי בריאות, ויש לי שואל שמסובב את הפנים. זאת אומרת, התשובה היא לא. עכשיו יגידו, אבל השואל מסובב פנים. יש לי משהו יותר חזק משואל. השואל, בוא נגיד קבל. אבל זה הרבה יותר חזק מהשואל, הדוב. הדוב הוא יותר עוצמתי, הוא מפוקח, הוא מאוד מקצוען. דוב זה קשור לאדם מקצועי שעושה דברים בחוכמה וביעילות ובאיטיות, ומאוד מפוקח. יש לי פה כובעים לבנים, שולטים על הממשלה, יש לי פה יחידות שלהם גם מאוד מפוקחות. האם הדבר הזה יקרה? האם יהיה פוגרום? התשובה היא כאן, בטל ומבוטל. הפוגרום שהשואלים ירצו לעשות, בטל ומבוטל. זה לא יקרה. נורא פוחדים. בוא נפרוס עוד משהו. האם באזורים, האם בכל זאת, השביעי לאוקטובר, בוא נערבב את הקלפים היטב,
השביעי לאוקטובר, האם בכל זאת ייכנסו אנשים, טרוריסטים? בואו נשאל בשביעי לאוקטובר, לפני שאנחנו מדברים על טרוריסטים, מה היה בשביעי לאוקטובר? מי היו אותם טרוריסטים? מחבלים, נכון? כביכול, שפגעו באזרחים, רצחו וחטפו. לא רק הם חטפו, אבל לא משנה. מי הם היו הטרוריסטים, החמאס? מי הם היו אנשי החמאס? הנה השואלים מופיעים עוד הפעם. נכון? הם הגיעו עם תחמושת, הם הגיעו עם שוטים, לפתוח את הדלת של החושך. הם היו גברים שלטו בהם. מה הם ניסו לעשות? אלה, שמאל קבל היו בדבר הזה. רצו להוריד ראש ממשלה. להוריד אותו על ראש ממשלה מכהן. מה הם עשו במקביל? הם קטלו חיים גם. חותכים הרבה אנשים, חותכים הרבה חיים. לא יודעים מהם האנשים האלה, הכל עוד בערפל, עדיין עוד לא ניתנו תשובות. אבל האם האנשים האלה, הם היו מתוך המדינה? האם הם נסחרו בתשלום מטעם אויבים מבפנים בתוך המדינה? בוודאי שכן. יש לי משהו קדום, כאילו אנטיקה. זה תמיד היה, מתוך המדינה. כוזרים בתוך המדינה. יש חוזים מלמעלה. עכשיו החדשות הולכות להיות אחרות, אומרים לי. הולכים לפרסם בטלוויזיה, לא משנה. כדי לפתוח את האמת, להביא כל הזמן את הילדים קדימה ולדבר על הילדים, כי זה מה שמלכד את כל האנושות ברגע שפוגעים בילדים. כי ברגע שאתה פוגע בכל מיני קבוצות גילאים אחרות, זה לא מזיז לאנשים. כשפוגעים בילדים זה אחרת. חזון חדש נכנס. הבריאות שלנו משתפרת. יכולה לשאול עוד הפעם, האם במהלך הימים, שבועות, חודשים, עד אוקטובר 2025, האם יתבצע פוגרום בתוך מדינת ישראל נוסף, כמו שהיה לפני שנה, בשביעי לאוקטובר בדרום? ואני מביאה קלפים מכל מיני, שלא תגידו, את לא מערבבת. זה לא יקרה. סיומות. לא יקרה. בסדר? לא יהיה פוגרום. אנשים נורא פוחדים. לא יהיה פוגרום. מה מביאים? מביאים משהו חדש לעולם. מה מביאים? משהו שלא היה אף פעם בישראל. לא, מתחיל בשין. נגמר במם. מביאים שלום. מה שלום מביא לי? מסחר. נכון? זה הגורל של מדינת ישראל. היא המדינה הראשונה שתכריז על שלום. יחד עם כל המדינות האחרות. לא לפחד מהנחש. לא לפחד. כספים יגיעו מנחשים. צריך להבין את הקלפים. כי כל מיני אנשים עשירים שגנבו מכולם, עכשיו הכסף מגיע מהם אל הציבור, וזה יינתן לאזרחים. מה עושים לכל השואלים הערמומים? מכניסים אותם לכלא, יש גל מעצרים בישראל. היא קשה, הנה. מה יש בתוך? את מי מכניסים? גם שואלים נבלות, וגם עכברים אומללים. מכניסים אותם לכלא, יש המון מהם. זה מאות אלפים בישראל, זה כמעט מיליון, כמעט. לא, בסביבות ה-700,000, 800,000. יש לי שמחה קטנה בלב, זה הקלף הזה. מביא לי בריאות, כל הסרט הזה, ויש לי בשורה חדשה לעם. שסבל כל כך הרבה שנים. אנחנו לא נדע איך להכיל את השלום הזה. לא נבין. לא נבין. תראו איזה יופי גם, מבחינת הקלפים. קלף 33, אילומינטים, חמודים, נכנסים לכלא. הכלא זה 33. הם רצו להשמיד אותנו, אבל הם מושמדים. בואו ניקח לי קלף לסיום. יש לי פה תסריט כתוב היטב למשך הרבה מאוד שנים לגבי ממשלה שלא רואים אותה, נכון? כי אין באמת ממשלה בישראל. אין באמת ממשלה. אנחנו רואים סרט, הממשלה בתוך העננים. אין ממשלה. הוא יושב בו בחדר, נכון? אתם רואים קואליציה וכנסת? לא. יושב ביבי בחדר במשרד ומסריט את עצמו שהוא זה מקשקש. לא? הדובר צה"ל יושב באיזשהו אולפן CGI ומדבר ומקשקש. איפה הוא נמצא אלוהים יודע. זה לא הוא בכלל, זה הכל ב-AI.
יושבים כל מיני טיפוסים, נכון? אתה אומר, ההוא נמצא בבור וזה נמצא בשמור. אבל אתה לא באמת יודע מה קורה, כי אתה ניזון מחדשות, באמת. האמת נמצאת רק בחדשות ותו לא, זאת אומרת אין אמת חוץ ממה שהם יגידו לך. הגיע הזמן לחשוב שונה ולסובב את הראש ולחשוב מחדש. אין דבר כזה קונספירטור, יש פילוסוף. אדם פילוסוף הוא אדם חוקר. אם מישהו יגיד לכם אתם קונספירטורים, תגיד להם לא, אני פילוסוף, אדם חוקר. אדם שלא חוקר ימצא את מותו נורא מהר, אומרת הישות בחרוזים, ואנשים שהם פילוסופים, הם יימנעו ממוות בגיל צעיר, ומוות סתמי וסתום, כי אנשים חכמים שורדים, ואנשים טיפשים, הם מבוהלים, הם קורבנות, הם נותנים לפחד לשלוט בהם, לא טוב. אל תיתן אף פעם לפחד לשלוט בך. זה לא מוביל לשום מקום. עכשיו, אותה אישה אומרת הישות ששאלה אותנו שאלות לגבי האם ייכנסו לאזור השרון, לערים, מה נעשה, איזה פחד, יהיה פוגרום. אז במקום להיכנס לפאניקה ולהשתתק מהפחד הזה, אתם צריכים להקים יחידות סיור, משמר אזרחי, קהילתי, זה כן. בבקשה. תם עידן. תם עידן, הפילאדים גם מנקים, הורגים את מי שצריך, כל הנבלות שעשו לנו רע כל כך הרבה שנים. והם עושים את זה בציבור, אנחנו לא רואים את זה, נכון? לא רואים מה קורה, הם מחליפים לנו את הדלת מחושך לאור. עושים את זה באופן מאוד מפוקס, מאוד מקצועי, באופן איטי, חכם, מיומן. נותנים לנו את האינפורמציה ברשתות החברתיות, לא בטלוויזיה. האמת נמצאת ברשתות, כי אין אמת אחת. אם אתם רוצים אמת, תחפשו אותה בתוך השוק, ברשתות החברתיות, לא באולפן ממומן, לא משנה אם הוא ממשלתי או פרטי, הוא ממומן ממישהו. לא. האמת תמיד נמצאת ברשתות, איפה, ככל שיש יותר חוות דעת, יותר דעות. והכל נסתר מהעין, כי לא רואים. נכון, ההר מסתיר, לא יודעים. אבל זה לא יקרה, לא יהיה פוגרום, לא להיכנס לזה. מה צריך לעשות? צריך להתלכד. בוא נשאל עוד פעם. מה צריך לעשות בתור אזרחים כשהם מפוחדים? כי הכוח חוזר לאזרחים, עידן עדלין הגיע. מה עושים כשאנשים מפוחדים? מתלכדים. במלחמת המפרץ. אחד הביא לשני סלוטה וכל מיני דברים שהוא צריך. כי מתלכדים בעיתות מצוקה, ועם ישראל אלוף בזה. אנחנו אויבים אחד לשני במהלך כל השנה, וכשיש מלחמות וצפירות והזקות, אנחנו מאוד אחוקים ואוהבים אחד את השני ונורא דואגים. אז אולי זה טוב שלפעמים יש זיקוקים בשמיים, אומרת הישות. כי ככה אתם באמת אכפת לכם אחד מהשני. ואתם יוצאים מהתא של המשפחה לדאוג לקהילה, כי אתם יודעים שההישרדות שלכם תלויה בקהילה ולא במשפחה. כי הקהילה תשמור עליכם. משפחות זה סיפור אחר. ראינו בקורונה שלא רצו להזמין כל מיני אנשים שלא רצו לקבל חומרים לכתפיים, שבמיוחד הסתירו את החוזה שלהם ל30 שנה. אז הם נורא חששו ודאגו ואמרו מה פתאום. נכון? כי הם פילוסופים. אין דבר כזה קונספירציה, יש פילוסופיה. אנשים פילוסופים הם חוקרים. אז יש לי פה קצת פאניקה, ויש לי בהלה בתוך המדינה, מה נעשה ומה זה, מה אומרים, מה עושים? עושים התלכדות, משמר אזרחי, נכון? ביחד, בתים, שומרים על הבתים, תנועה, אנשים, אזרחים עם הרכב, שומרים על היישוב, על העיר, שומרים ממה, מנחשים, לא לפחד, כי זה חלק מהתוכנית של הבריאה. איך היא תגרום לאנשים להשיב את הכוח אליהם? לא באלימות, בהגנה עצמית. אני לא סומך על הצבא שיבוא לשמור לי. אני מגן על עצמי. אלה ב7 לאוקטובר בבארי ובסביבה יכלו להגן על עצמם, אבל היו כל מיני שבאבניקים שהגיעו לשם ולקחו להם את הנשק שבועיים לפני. כי אוהבים לפנק במוסד הסגור, נכון? כי האויבים תמיד היו מבפנים. הם קנו את החמאס עם כסף. כל ארגוני הטרור נוסדו על ידי ממשלות ישראל לדורותיה מיום הקמתה, אומרת הישות. כל ממשלות ישראל עשו את הטרור בתוך ישראל ומחוץ לה. הכל.
ואתה אומר, מה זה, זה מוגזם, לאן הלכת? אתם תחקרו ותגלו, אל תאמינו לי, אוי ובוי, לא צריך להאמין לכלום, תמיד לחקור. אדם חוקר, הוא אדם נבון, הוא פילוסוף, הוא תמיד יגיע לכל מיני דברים שאחרים לא הגיעו אליהם. בסדר? לא להאמין, תמיד לחקור. אז מה זה עושה? הביטחון חוזר לאזרחים, כי אני בוטח כשאני לא יודע, כששום דבר לא ברור לי, ואני כאילו עוד רגע מוצא את מותי, והכל לוט בערפל, אז אני מוצא את הביטחון. זה הגורל שלי. כשלא טוב לי אני מתלכד, לא כשטוב לי. צועקת הישות. אז זהו. סליחה על הרמת הכל. אבל האזרחים צריכים להבין את זה. מה זה כל הפאניקה הזאת? אם באמת, אם מישהו... זה מה שחשוב, שטרוריסטים ייכנסו לעיר? מה דעתכם פשוט להתלכד במקום לפחד? מה עושים? יהיו איזה פחד. זה טוב שיש את הפחד הזה לפעמים, כי זה גורם לאנשים להתלכד. זה כל מה שצריך, להתלכד. נכון, משמר אזרחי, משמר קהילתי, נשק, אנשים יוצאים עם נשק, עם רישיון, נכון, בן גביר נתן את האפשרות, כי זה לא הוא, זה מישהו אחר. נתן את האפשרות, כי כולם שחקנים כבר. נתן את האפשרות לעשות את זה, להתחמש. אנחנו יוצאים מתוך הכלא, אנחנו מגיעים לבריאות נפשית, כי שיגעו אותנו מכל הכיוונים בישראל. אנחנו העם הכי מטורלל מבחינת ממשלות. אנחנו העם שסבל הכי הרבה יותר מכל העמים האחרים, לא רק באנטישמיות, אנטישמיות מבפנים, אנשים שלא באמת היו יהודים, אין דבר כזה יהודי, לא קוראת לזה יהודי, בתנ"ך אין את המילה יהודי. יש כוזרים בתוך מדינת ישראל, שהם קוראים לעצמם כוזרים ציונים, שהם לא יהודים והם לא עבריים, והם הרסו את המדינה מבפנים, הם היה להם כוח, הם היו מעטים עם הרבה מאוד כוח, והם גזלו הרבה מאוד כסף מהרבה מאוד אחרים, והפכו את עצמם לעשירון עליון, והרסו את המדינה מבפנים. והעם הפשוט הוא העם שהיה עבדים, פשוט עבדים. זה האילומינטי, זה האג'נדה 2030, זה מה שרצו לעשות בעולם, וזה נגמר, האור ניצח. עכשיו אנחנו בפיינל, פיינל 4. מה עושים? מנקים את מדינת ישראל, זה התהליך הסופי, הרי היה ברור שאיראן תתקיף. זה היה ברור. איראן תתקיף, וזה עכשיו בכאילו איראן מתקיפה. איראן לא באמת מתקיפה, זה ארצות הברית, כי הטילים לא באמת באים מאזור המזרח. בסדר? כי איראן נמצאת ממזרח. יש הרבה דברים חדשים בתוך המדינה, המדינה משתנה. דברים שבאים מחול, באים להגן, באים לשמור, חיילים מגיעים. מי ישמור עלינו? צה"ל ישמור עלינו. כמו שהוא שמר ב7 לאוקטובר. מי ישמור? זה לא חיילים בסדיר, זה הבכירים. הם האויבים מבפנים. הכי בכיר. זה השופטים, זה הקצינים, זה האלופים. הראש ממשלה כרגע הוא חייל של טראמפ, של הכובעים הלבנים. עושה כל מה שאומרים לו, והוא עכשיו יצא גיבור, זה השלב הראשון. השלב השני זה המעצר שלו. הוא יתחיל לזמר על כולם, ואחר כך יעשו כאילו עוצרים את כולם, כל מי שצריך. אנחנו נכנסים לסרט האחרון, יש כבר שלום במזרח התיכון. יש שלום, יש חוזים במזרח התיכון. אנחנו נקבל בוכטות של כסף בחזרה. כל מה ששילמתם יחזור אליכם. בסדר, ארצות הברית, הליברטי, ארצות הברית מנקה, היא מסדרת, היא מארגנת, ארצות הברית בתוך הממשלה. מי ששולט זה צבא ארצות הברית בישראל, הוא עושה את כל הניקיון הזה. אתם רואים טילים מעופפים, זה לא טילים מעופפים, זה כובעים לבנים. עושים הכל באהבה. וזהו, לא לפחד. אז יש לכם פה עוד סרטון של באמת 20 דקות, אני תורמת מזמני כדי להרגיע הרבה מאוד אנשים. ולעזור כמה שאפשר, ולא להיכנס לפאניקה, ולא לפחד, כי באמת, זה לא הדרך. תזכרו תמיד שמה שאתם חושבים, אתם מייצרים במציאות. יש מעלינו כיפה, ויש מלא מושבות, לא רק אותנו, אנחנו מושבה קטנה, יש כמונו מאות, ואנחנו נגלה כשנצא מחוץ לחומות של אנטארקטיקה, נוכל לגלות עולמות.
אבל כל מה שאתם משחררים מבחינת התעודה שלכם והתדרים שלכם חוזר אליכם. אז מחשבות חיוביות והתלכדות. כשאתה בפאניקה אתה מתלכד, לא נכנס לפאניקה ויו זה יהיה, מה אני אעשה? אתה תגן על עצמך, אתה והקהילה שלך תשמרו על עצמכם. כי יוצאים מדגים, דגים זה כוח יחידני שולט בהמונים. נכון? היה לנו את זה עם הקורונה, עם הרופאים, עם משרד הבריאות, ממשלה וצבא וכל ארגוני הכוח והמשטרה, תשים מסכה, אני ארביץ לך, כוח. תמיד בכוח. וזה נגמר. הכל מתפורר, כי אין באמת ממשלה בישראל. אז לשאלתך, כמובן, אם יהיה פוגרום כמו שהיה ב7 לאוקטובר, בכל מיני ערים באזור השרון, או בכל מיני ערים אחרות בישראל, התשובה היא לא. לא יהיה פוגרום. אנשים שלא מאמינים רוצים לחיות בפחד, בכיף. אני מלווה אתכם שנים כבר, ו99% מהתחזיות שסיפרתי קרה כבר, אז באמת. לא שאני שמה לעצמי דרגות על הכתפיים, על כל תחזית שאמרתי והיא נכונה. רק מהמשקל של הדרגות הייתי נופלת כבר לרצפה, אבל יש אחרים, אלה מהבחירים של הקרן וקס, אוהבים זה לאתר את עצמם בכל מיני, כל מיני איזה דרגות ותארים על הכתפיים. אני לא כזאת, אני לא צריכה את זה. שמחתי באמת לתעל לכם אינפורמציה מישויות הבריאה, ובאמת, הולך להיות באמת טוב. דש מכל מי שצריך פה מפלורידה אליכם. תהנו ותפסיקו לפחד. ועכשיו עוד הפעם, אם נוחת על איזה טיל באיזה בית ושורף את הבית, אפרופו, וקורה, מישהו פה מת והוא מת, וזה קורה. אבל אנחנו אזרחים במדינת ישראל, זה 9 מיליון, זה לא מיליונים מתים, מתוקים. זה גם לא 100 איש, זה בודדים. קורה, נכון, אנחנו משתדלים לא לעשות נזק. אבל לזכור תמיד שאין דבר כזה סתם, הבריאה לא לוקחת סתם, היא לא לוקחת, אבל אם מישהו מת במהלך, לא יודעת מה, ניקיון, אז יכול להיות שאותו בן אדם, הוא לא היה כזה טלית של תחלת. צריך לבדוק את הנושא. למה? כי חוקרים. טוב, שמחתי לתקשר לכם, ניקח אוויר על הריאות, נגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו, ונסיים את ההקלטה הזאת, את הסרטון. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הם עושים הכל שיהיה פה מדהים. גלי לוסי.